טוב, מסיבת עיתונאים לרגל פתיחת נאן אופן 2013. הבאתי את מכובדיי פה לענות על מספר שאלות לפני תחילת הטורניר. אז אנחנו מתחילים, מקווה שתהנו. אתה עורך את זה אחר כך או לא? one shot. one shot, מה שיכנס ייכנס, אורן. יופי. טוב, אנחנו לא נתחיל עם כל המשחקים. רותם, שאלה ראשונה אליך. לדבר רק בבקשה לתוך המיקרופון. זה הכי טוב שאכלת למצוא? תסתכל שמאלה. זה הכי טוב שאכלת למצוא? תראה, קודם כל... למיקרופון. אני רוצה להגיד על הבן זוג שלי הקודם, בשנים האחרונות, שאני הולך איתו יד ביד, ושיחלים ושיהיה בריא, ושבשנה הבאה נחזור ונהיה צמד ביחד. אבל כרגע אנחנו לא יכולים לשתף פעולה, ואני פניתי לאורן, ואורן הוא שחקן נהדר בזוגות, ולפי דעתי אני ואורן יכולים ללכת מאוד מאוד רחוק. יש כימיה ביניכם? מה הקשר? איפה נוצר הקשר? אני לא מבין מאיפה זה בא. באמת, אין לי שום מושג מאיפה זה בא, אתה ואורן אנוך. קודם כל, אני ואורן חברים מאוד מאוד טובים. ואני חושב שהטורניר הזה, מעבר לזה שזה ספורט וזה תחרות וכולם רוצים להצליח, קודם כל חשוב החברות והכיף והביחד. וזה שאנחנו חברים טובים, זה כבר יש לנו את הביחד. וזה שאני חושב שאנחנו יכולים להגיע רחוק, כי אני מכיר את אורן שהוא משחק וראיתי איך שהוא משחק בזוגות, אנחנו יכולים ללכת בעיניי עד גמר ומעלה. אז אמרתי, יאללה בוא נשלב. אמרת, ראית איך שאורן משחק, זה מוביל אותי לשאלה הבאה שלי. אורן ידוע במשחק ההתקפי שלו, אתה ידוע במשחק ההגנה המשובח שלך. ציפור לחשה לי שהשילוב בין שני סגנונות המשחק לא כל כך זורם, ומה יקרה על המגרש כאשר אתה תשחק הגנתי מדי. אולי כדאי לתת לאורן לענות על השאלה הזאת. אחר צהריים טובים לכולם. אני מברך את כל השחקנים האחרים שיצליחו. אני ישר על ההתחלה אתן כמה הצהרות. אחת, אם הבן זוג הקבוע שלי היה בריא, הייתי נשאר איתו, אבל גם הוא פצוע, והיה רותם פנה אליי, היה משא ומתן קשה. חבר'ה, אל תהיו פוליטיקאים, תכף נגיע לכל הדברים, תענו על השאלות. ואנחנו הגענו להסכמות. דבר שני, אחרי שראיתי את ההגרלה, אני יותר מבטוח שאנחנו הולכים עד הסוף. דבר שלישי, לשאלתך על הסגנונות. אם רותם יביא את מה... אני לא יכול ככה שמפריעים לי באמצע המסיבת עיתונאים. כן, אתה צודק, תמשיך. אם רותם יביא את הסגנון של הרמות ולא ישחק התקפי, כנראה שיהיה מעניין במשחקים שלנו. מה זה יהיה מעניין? תן לי הצהרה. אני שמעתי, אני הולך הביתה, אני לא מוכן לשחק איתו. זה מה שהצהובונים שמעו. אנחנו באמצע מסע אימונים לקראת הטורניר, ואנחנו עובדים על הזוגיות שלנו. אבל אני אמרתי לרותם שני דברים. אחד, אם הוא חוטף לי כדורים אני יורד מהמגרש. שתיים, אם הוא לא ישחק התקפי כמו שהוא יודע, אז אני אצטרך להביא את ההתקפי וזה יהיה מצחיק. תחזיר בבקשה את המיקרופון לרותם. כמו שאתה יודע, אנחנו בוועדה המארגנת, יש לנו פפרצי שתופס כל מיני תמונות בכל מיני מצבים לא נעימים. נצפת, יושב על המרפסת של הבן זוג שלך לשעבר לפני כמה ימים. אנחנו יודעים שדיברתם על כל מיני דברים. יכול להיות שאחד מהדברים היה שאתה רק בא להעביר את הזמן עם אורן אנוך, ובעצם מחכה לשנה הבאה אולי לסיים את הקריירה עם תואר או משהו כזה. יכול להיות שאורן הוא סתם משהו שבא וחולף. על מה דיברתם שם במרפסת? אנחנו ראינו את זה. קודם כל לשאלתך, אני רואה שזה משהו שככה מציף אותך כל הזמן לסיום תואר שלי. אז אני ממש יכול להגיד לך שאני בהתחלת הקריירה, ויש לי עוד הרבה שנים טובות לשחק, גם ביחידים וגם בזוגות, זה אחד. שתיים, אני ורוני חברים טובים, ישנו במרפסת, דיברנו על עבודה, בלי קשר, הוא יודע שאני הולך לשחק עם אורן. מה זה עבודה? אנחנו מדברים על החיים, על הקיבוץ, על הספורט, על הטניס, על הכל,
ואני כרגע מתרכז בטורניר עם אורן. אורן עכשיו, הוא מדבר, אורן הוא בן אדם של מאוד מאוד צחוק והומור, אתם תבינו את זה במהלך המשחק, במהלך הטורניר, אבל אתם תראו זוג שעולה על המגרש, זוג רציני, מחויב לתוצאה, ואם אורן יקשיב לי וילך בדרך שלי, אין לי ספק שנלך חזק מאוד. רותם, לפני שנה כולנו דיברנו על שירת הברבור שלך. לא הזמן שתתלה את הנעליים, די, באמת, נו. אתה לא חיליק, תראה, אתה לא חיליק, אין מה לעשות. קודם כל, כוחי עוד אצלי, אני מצליח להגיע לחצי גמר וגמר. ברגע שאני ארגיש שאני לא מצליח להגיע לשלבים האחרונים, אז אני אסיק מסקנות, אבל בינתיים אני מרגיש שאני בסדר. מי כמוך יודע את זה. שאלה אחרונה, רותם. תכף יצטרף אלינו לפאנל האלוף של השנים האחרונות. מה אנחנו עושים איתו? איך אנחנו מורידים אותו מכס המלכות, חוץ מלפצוע אותו או לשבור לו את הרגל? מה אנחנו צריכים לעשות? אתה צריך לעשות שאתה מגיע כל שנה לגמר מולו, ונסות לקחת לו את התואר. מה אפשר לעשות, רותם? תראה, בן הוא שחקן טוב, שחקן יציב, שחקן שלאורך הזמן, אין מה להגיד, הוא שחקן מספר אחד בינן, לוקח טורנירים לאורך זמן, ואנחנו, כל אלה שמגיעים מקום שני, שלישי ורביעי, חובת ההוכחה עלינו, לבוא ולנסות לקחת לו. בן, היכולת שלו היא נשארת, הוא שחקן מאוד מאוד יציב, אני גם מכיר אותו מהליגה. אבל אתה יודע, יכולה להיות הפתעה, אני מאמין שגם דיוקוביץ' וגם פדרר, לכל טורניר שהם באים, אומרים 95% הם לוקחים, אבל תמיד גם יש הפתעות, אז תשמע, טניס יש הפתעות, ואני מעריך שעם מזג אוויר טוב וקהל תומך, אולי אפשר יהיה לעשות פה הפתעה השנה. אני חייב לציין שאתה מדבר מאוד פוליטיקלי קורקט, משהו שלא מאפיין אותך בשנים האחרונות. מה קרה? הפאנל הערכה והמצלמה גורמת לך להיות רציני מדי? איפה המשפטים של רותם שאנחנו מכירים? יש מצב שרותם השתנה? זה רותם אחר? רותם חדש? לא, תראה, הצרות האלה, אני לא חושב איך אומרים, ערב הטורניר, יעזרו לי עם הצרות. אל תשכח שאני בא עם בן זוג חדש, שראית שכבר במסיבת עיתונאים מנסה לקחת את הספורט להומור שאני לא אוהב. הבן זוג חדש שלך כרגע משחק באייפון תוך כדי מסיבת עיתונאים? אני לא יודע. אני לא יודע איך אתם תעשה עם זה חושבים, רותם. אני מבטיח לך שעל המגרש הכל יראה אחרת, ואנחנו נהיה זוג חזק ומחויב. ולגבי הצרות שלי, אין לי הצרות. בן הוא שחקן הכי טוב. ואמרתי לך, ביום נתון אפשר יהיה להפתיע אותו, אבל זה קשה מאוד. אבל אני לא יכול עכשיו להסתכל על בן, ולא יכול להסתכל על אחרים, אני מסתכל עליי, ואני מקווה שאני קודם כל יוכיח לעצמי, שאני עדיין יכול לעשות חצי גמר וגמר. טוב, ברשותך, תעביר את המיקרופון לאדם. אז אדם, ערב טוב. דבר ראשון, מזל טוב להולדת הילדה. תודה רבה. דבר למיקרופון פשוט. תגיד, יש לנו למה בכלל לבוא לשחק? בזוגות? או שאתה ואברום כאילו עד הסוף בכלל לא שאלה, אין לנו למה להתאמץ בכלל. תראה, קודם כל שנה שעברה היה לנו הרבה מזל לנצח בגמר את הזוג הכי טוב של הקיבוץ, שזה רותם ורוני. אני לא יודע איך יהיה החיבור הזה עכשיו, אני יכול להגיד שאני קצת להגיד שמח. אבל הבנתי שיש את בן עם כפיר, דן גרין מאוד השתפר. אני חושב שיהיה קרב הרבה יותר קשה משנה שעברה. הצהובונים שלנו מספרים לנו שניסית לשחד את אחד מחברי הוועדה המארגנת, שבהגרלה יצאת באותו צד של בן מניס. נכון. ורצית לשחד את אחד מהוועדה כדי לעבור לצד השני, כדי להיפגש עם בן רק בגמר. לא, הוא ניסה לשחד אותי. מי? בן מניס? לא, אתה ניסית לשחד. אני? כן. בוא נספר לך מה קרה. התקשרתי, אמרתי לך באיזה צד אני משחק, של סלע, בן, שאני אדע איך להתכונן. אז אמרתי לי, אתה בצד של בן, אבל בתמורה ל2,000 שקל אני אעביר אותך לצד השני. אמרתי לך שאני לא מוכן לשלם כסף. הבנתי. ושזה לא הגון ולא אתי. לא הגון ולא אתי, חיליק, אתה לא חושב כאילו? לא יודע, זה היה לא במקום, נרקיס. הבנתי, רק שתדע אדם, כמו שאורן אמר לך קודם, לפעמים אין תגובה, זה התגובה הכי טובה. אוקיי? עכשיו, לשאלה הבאה. בבקשה. לפני שנה, רבע גמר, הפסדת לרותם סלע באחד המשחקים היותר מותחים ומעניינים שהיו לנו בשנים האחרונות. כן.
אין ספק שהפסדת לו בצורה מנטלית, לא פיזית ולא כישרונית. נכון. השתפרת, השתנית, עשית את הסטפ אובר. איפה עבדת בקיץ האחרון? קודם כל, בצד המנטלי, רותם לפי דעתי הוא השחקן הכי חזק בטורניר. אחריי אתה מתכוון. הכל אחריך, נרקיס. מבחינת איכויות, נראה לי אנחנו פחות, אחת הדברים הטובים שלו, אנחנו נראה לי פחות או יותר באותו המקום. אם השתפרתי, לא, כי שחקתי כדורסל, לקח לי את כל האנרגיות, התחלתי עכשיו להתאמן לטורניר, ואני מקווה שאני אעבור שלב השנה. בלי תירוצים, שיש ילדה, אין ילדה, חיתולים. זה תירוץ הכי גדול, ואני מתכוון להשתמש בזה בכל הפסד. אוקיי. בבקשה תעביר את המיקרופון לחיליק. חיליק, תזכיר לנו שוב פעם בן כמה אתה? אני היום בן 75 וחצי. בן 75 וחצי, כמעט כמו רותם, בסדר? הוגרלת בסיבוב הראשון נגד אילן שרון. אילן צוטט במילים האלה: אם אני מפסיד לחיליק, אני פורש לאלתר מכל ספורט מקצועני כלשהו. תגובתך, חיליק. טוב, אני ואילן יש לי קשר חזק מאוד. כל ארוחת צהריים שלי שאני נפגש איתו, אני אומר לו, בוא נשחק איתי. הוא אומר, עזוב, אתה לא פירמה. אמרתי, בוא נשחק איתי. אתה לא פירמה. אמרתי, אתה יודע מה? ניפגש בטורניר. ולמזלי, הנה אני נפגשנו בטורניר.